תלמידי הישיבה בעבר ובהווה, חודש אייר שמח, רציתי לדבר על איסור של בחוקותינו תלכו, שנוגע גם לעמידה בצפירה, האם מותר או אסור, נוגע גם לגבי לכתוב את התאריך של, לכתוב את התאריך הגוי, שהוא לולדת ימח שמו וזכרו, הנוצרי, האם זה מותר או אסור. לגבי איסור בחוקותיהם, נקדים ונאמר שיש בזה מחלוקת ראשונים. דעת תוספות במסכת סנהדרין דף פ"ב, שאיסור בחוקותיהם הוא קשור לדבר, רק דבר שכתוב בתורה, מותר מצד איסור בחוקותיהם, דברים שהגויים נוהגים בהם. לעומת זה דעת הרן בעבודה זרה בדף י"א, זה שאיסור בחוקותיהם, כל דבר שיש בו טעם והיגיון, אז הוא מותר מצד איסור בחוקותיהם, אפילו אם הגויים נוהגים אותו, אבל יש בו טעם והיגיון, אז זה מותר. הרמ"א והבית יוסף פסקו כמו הר"ן, וממילא בדבר שיש בו היגיון וטעם, כמו נגיד עמידה בצפירה, למרות שאומות העולם התחילו עם זה לפני כך בערך 100 שנה, אז עמידה בצפירה תהיה מותרת. לעומת זה הגר"א פסק מודע תוספות, שאיסור בחוקותיהם הוא אך ורק מה שכתוב בתורה, ודבר שהוא לא כתוב בתורה, אז הוא אסור, ולכן לפי דעת הגר"א באמת יהיה אסור לעמוד בצפירה, כי זה לא מנהג שכתוב, יש לו מקור בכתובים, מנהג שלקחנו אותו מצד אומות העולם. להלכה נפסק כמו דעת הרמ"א והר"ן, כמו שאמרנו שאין בעיה לעמוד בצפירה, זה לא נקרא חוק, חוק זה דבר בלי טעם, ויהיה מותר לעמוד בצפירה, אבל מצד מידת חסידות, אם אתה לא במקום שיש שם חילונים, שיהיה חילול השם, מצד מידת חסידות, טוב לחוש לדעת הגר"א ולהימנע מלעמוד, אפשר ללמוד תורה לעילוי נשמת הרוגי המלכות, זה ודאי דבר שעדיף מאשר סתם ככה לעמוד, וגם מי שעומד, טוב שיגיד פרק תהילים לעילוי נשמתם, אבל כאמור זה מותר, מותר לעמוד, ובמקום שמסתובבים שם אנשים יש חילול השם אם אדם לא יעמוד, אם אדם לבד הוא לא חייב לעמוד. לגבי לכתוב את התאריך של לכתוב בצ'קים ומחוזים, לכתוב את התאריך להולדת האלוהים של הנוצרים, אז בדבר הזה גם כן עדיף להימנע, עדיף להימנע. טוב, אם אדם חייב לכתוב את התאריך הלועזי, אז עדיף גם לכתוב את התאריך העברי. בכל מקרה, לגבי החודשים, טוב לקרות להם בשמות הלועזים שלהם, ינואר, פברואר, ולא לכתוב החודש הראשון והשני, כי החודש הראשון זה חודש ניסן, כמו שהתורה אומרת, החודש הזה לכם ראש חודשים, ראשון הוא לכם חודשי השנה, ויעדיף לקרוא להם בשמות הלועזיים, וכאמור, גם על פי החוק של מדינת ישראל, אפשר לכתוב את התאריך העברי במקום התאריך הלועזי, וזה ודאי עדיף שיהיה חודש טוב ושמח וגאולה בקרוב.